כמה ימים שלא שמעתי ממך, ויש לי תחושה שאיבדתי אותך בדרך. אני יוצאת מהבית לכיוון הירקון לשאול שאלות, שאלתי אתמול עליך, עליך. איזה מין קולנוע עכשיו אתה אוהב? האם רוצה עוד מככב אצלך בלב? איך אתה עובר את הבוקר שלך, אלוהים? אהוב ליבי, להכין לך מרק צח, למלא את האמבט, שניכנס לאט לאט בשקט. אהוב ליבי, שנפתח את החלום, שתהיה זו שעת רצון, שיעצור השעון עכשיו. בטוח שהיא רגועה לידך כשאתה נכנס ומשלים איתה בערב. האם אתה בוכה במיטה בלי שהיא תדע שאני בשבילך השקט? שקט. איזה מין קולנוע עכשיו אתה אוהב? האם רוצה עוד מככב אצלך בלב? איך אתה עובר את הבוקר שלך, אלוהים? אהוב ליבי, להכין לך מרק צח, למלא את האמבט, שניכנס לאט לאט בשקט. את החלום, שתהיה זו שעת רצון, שיעצור השעון.